בפרק הבא של אורי ואלה. מה שהכי מצחיק זה שאת הגיטרה הראשונה שלך קנו דווקא לי. אתה תשאל אותי שאלות, אני לא אשאל אותך, סבבה? אני באתי כי אלה ביקשה שאני אבוא לעזור לך. תעזור לי? אין להם מושג איך בחוץ אנשים יורקים דם, ואתם יושבים פה מבסוטים, מצטלבטים עליהם. מה הגאון גדול? מה עשית אורי? אורי ואלה, 58:15, בהוט 3 ובהוט VOD.